לפני מספר חודשים באזור שפלת יהודה, במקום שנקרא עמק האלה, התרחש קרב ידוע ומוכר לכולם, הקרב בין דוד לגוליית הפלישתים. הקרב מסתיים בניצחון מוחץ של דוד על גוליית, ובעקבותיו הצלחה מסחררת בקרב מול הפלישתים. חצי שנה לאחר מכן מגיש עורך דין חנון זועבי קבילה על פשעי מלחמה, מחדלים תפקודיים בקרב מחנה ישראל, והתעלמות מוחלטת מאמנת ז'נבה בכל מהלך הקרב. אז האם אנחנו באמת יודעים הכל על הקרב הזה? את זה עוד נשמע הערב. נמצא איתנו עורך דין חנון זועבי, מגיש עורך הדין חנון זועבי, מגיש הקבילה. ערב טוב דוקטור. ערב טוב רפי. אנחנו הצופים בבית באמת נשמח לדעת מה מדובר. בקרב הזה עם סחורני וזיכרוננו מטעה אותי, אתם אלה שפתחתם בקרב. רק הרשה לי לתקן אותך רפי, לא אנו אלו שפתחנו בקרב מולכם, אנחנו היינו הגורם הממתן של הקרב הזה במתיחות שנוצרה בין ישראל לבין הפלישתים, ובמשך 40 יום שלחנו את הדובר שלנו גוליית על מנת להגיע להידברות ולעשות עד כמה שניתן למנוע שפיכות דמים מיותרת. כן, הדברים אומרים, אבל בכל אופן גוליית יצא כל יום, קילל את השם, חירף וגידף בכל יום. הרי לא מדובר פה על שלום. תראה רפי, הכללות שגוליית היה מקלל זה פשוט קשור לעניין אישי של גוליית. אתם לא מודעים לכך שגוליית הוא בן למשפחה חד-הורית שכולה, שנפגע מאוד עמוק בישראל. אמא שלו עורפה, הייתה נשואה פעם ליהודי וננטשה זמן קצר לאחר נישואיה. ואל תגידו שזה סבא שלו, בגלל שזה כתוב בגמרא במסכת סוטה ס"ב בתלמוד שלנו, כן? בתלמוד שלכם. תודה. והיא גידלה את גוליית לבדה והצליחה לא רע לגדל אותו, אך הוא עוד בהיותו תינוק נשא בקרבו כאב יתמות ועלבון על מה שקרה בנטישת המשפחה. אני חושב שמדינה כמו מדינת ישראל שמתיימרת להיות נאורה מוכרחת להבין את המשקעים האישיים של גוליית ולהתמקד בעיקר בשאיפתו לצמצום שפיכות הדמים בקרב. סליחה, אני באמת חייב פה לשאול שאלה קשה. הרי מדובר, גוליית היה לוחם מיומן, אין כמוהו, הוא ירד לעמק, היה לבוש בגדי קרב, אחז חרב וחנית בידו. קשה מאוד להגיד שהוא באמת פניו היו לשלום. הרי ברור לכל בר דעת שאי אפשר להילחם עם מציאות שכזאת. זה ברור. גוליית יורד אל ישראל במצב כזה ועוד מוכן לחשוף את עצמו לפגיעה, והלך עם מצח חשוף לגמרי מול לוחם חסון מיומן מזריז מאין כמוהו, שבקור רוח מקפיא נתן את האפשרות לקבח את חייו של גוליית בנשק לא קונבנציונלי אכזרי שכזה. חשוב לידע את הציבור, יידוי אבנים הורג, זה מסוכן, צריך לירות על מיידי אבנים. חוץ מזה חשוב לציין שבכלל כל המיומנויות הלחימה שרכש גוליית עוד בתקופתו כילד קטן היו למטרות ספורטיביות בלבד. הוא אפילו היה מעביר חוג ג'ודו לנוער בסיכון בעזה. אז מה בדיוק עשה שם? מה השאלה פה? מה כתוב? זה פשוט, אתה פשוט לא למדת ספר שמואל. אני אקרא. אז מה בדיוק עשה שם נושא הצינה? יש חלק שצוחקים וחלק שלא יודעים, לא מוכן. אז נושא הצינה היה בכלל אסיסטנט של גוליית בנושא משא ומתן בעיתות משבר, וכמו כן הוא גם שימש כמגשר בסכסוך מטעמנו. הוא גם קיבל משכורת מטעם הרשות, רק שלא ניתנה לו ההזדמנות לפשר בין הצדדים עקב המתקפה הפראית של דוד ובעקבותיה הכריתה הברוטלית של ראשו של גוליית, שהוא ללא ספק מעשה ברברי המזכיר לנו קצת מקציר איברים במדינות העולם השלישי ולא במזרח התיכון. טענות ברורות, אני מבין. האם יש לכם טענות נוספות כנגד הצד הישראלי? ודאי, אנחנו נפגענו גם באופן מורלי מאוד מאוד חזק. בעיקר הגשנו תביעת דיבה כנגד להקת כוורת על השיר הפוגעני שלהם שהם כתבו על גוליית. איפה מצאתם בשיר משהו פוגעני? אני לא מצליח. רגע, אני אהפוך את הדף. גם אני צריך לחפש אותו בכלל. הרי ידוע שבכמה מקומות בשיר נראית התייחסות משפילה לדמותו של גוליית. כל התנ"ך רעד ממנו כמו מביל.
מקווה שלא ידרוך עליי. ועוד ביטויים משבילים. לגוליית הייתה בעיית השמנה קשה ושל חילוף חומרים איטי מאוד, מכיוון שהיו בעיות פסיכולוגיות שליוו אותו כל חייו ואז היותו ילד ולא היה בעל אמצעים לטפל בזה. אבל הפגיעה הקשה בכבודו של גוליית היא בעיקר המשפט פגע לו בול בבול. מדוע אתה בוכה? לא, אל תבכה, אל תבכה. טישו, אפשר מישהו מלמד אותי? גוליית היה קרח מאוד ועבר עשרות השתלות שיער שלא צלחו. תודה. והאמירה הארסית הזאת על הבוני שלו הייתה אפשר לומר המסמר האחרון בארון שהשיח הציבורי הישראלי בנה עבורו. טוב, אתה יודע דברים, תודה רבה לך. תדעו לכם שאסון המרמרה היה קטן. זמננו באמת תם, אנחנו מודים. מה שהתרחש אצלכם שם? עורך דין זועבי. לא, סליחה. עורך דין חנון זועבי, אני מבקש. תודה רבה לכם. אנחנו נחזור עם עוד תחקירים ועוד חדשות בערב. לפנינו חלק הרביעי. תודה לכם שאתם איתנו. ערב טוב.